Yeah, tell me sniper school, tell me sniper school. Oh, it's a sniper school. רק סנייפר סקול, רק סנייפר, אוהו אני רואה אותו מרחוק אחי יש סנייפר סקול איך נעת אותו? איך אחי, וואה יש גם ברסט כאילו לא ברסט משהו טוב אחי הלאה אני לא מקבל פה אחי אני מקבל את הדחת בלגן עוד סנייפר סקול אחי הופה, יש לי גם סנייפר סקול יפה וואי וואי אחי פאמפ זהב, מה קורה פה? יו פאמפ זהב, סנייפר סקול וסקארל אחי כן, עוד מעט אחי, נראה מה קרה שבת שלנו יש פה פאמפ סגול, הנה וואי אחי אני 196 רמה 196 נודר כן כן יש לך פה פאמפ סגול אחי בוא תיקח אותו למעלה קומה למעלה לקחת? לא פה לא פאמפ זה סטופ האמת שאני לא צריך כלום יותר מזה לוקח את זה אני מניח גם שדרג את הסנייפר סקול לסגול מה זה הסנייפר סקול הזה זהב ככה מישהו זרק אותו מה זה? אחי החבר זרק לי סנייפר סקול זהב זו? כן וואי אה, אין, יש גם סנייפר סקול סגול אחי, זהב, סנייפר סקול זהב הוא זרק לי כנראה הוא שומע אותנו אומרים סנייפר סקול, אז הוא... וואי אחי, כל הלוט שלי זהב יואו אני מת פה כדי שאני אחזור עם 150 חיים עוד פעם איזה 150 אחי, אתה חוזר עם 100 חיים לא, עם 150 עצים אה לא? אל תהיה עצלן אחי אני שולח בקבוצה תראה את הלוט שלי כזה דבר עוד לא היה לי תראה בקבוצה אחי תראה מה יש לי תורף אוי כאילו אין לי זהו אין לי מה לעשות פה רק לקחת כדורים אולי יאללה בוא כדורים קצת כדורים אה אתה חושבים על איזה אני אסור גם עוד כל זום אוי אחי וואי יש לך כמה כדורים לפני את הסקול יש לך? 19 אל תדאג, אתה תמצא אחי, זה שטויות יאללה נמצא פה כדורים לדברים ו... בואו נעלה על את קלי קלות יאללה, אני מפה אחי לפרץ מה תסכים איפה האנשים שלהם? אה, הנה אני רואה בוא נעמה מחת מנותה 300 מטר סנייפר סקול ראשון אחי קיבל הראש עוד סנייפר סקול כמעט קיבל הגוף
עליך. עוד סנייפר סקול אחי לראש. אימאלה. אימאלה. שני סנייפר סקולים, early in the game. איפה אתה רואה שם? הלאה, איור, רצו ללכת לתיבות. מה המרחק שהיה? 250. קיבלו, קיבלו סנייפר סקול, אחי. לי זה מרגיש שאנחנו יותר טובים? לא יודע. בינתיים הקילים אבל שווים. תתחיל להרוג עם, עם שוטגן, אחי. לא פשוט, אחי. טמבל כזה שעומד על העצים. כי הם לא עוצרים, אחי. אי אפשר לשחק ככה. חייבים לעצור. לא, גם אנחנו הורגים להם, אני רואה. הנה, יש שם, יש שם. הנה, הורדתי מישהו אחי בסנייפר סקול. לא, כמה הוא זז, כמה. תלחם אחי, אתה חייב להילחם על זה. או לפתוח תיבות. זה כאילו שם איזה מישהי דג הדגים אחי. Thank you.
שיצאו שם אוהב אתם מתבנקרים לי שם כדורים, כדורים, כדורים אופה, כדורים, כדורים, כדורים אופה, 57 כדורים אחרי זה, אני הולך לחיי בעזו זה אחי מזיינים אותי באוויר סנייפר סקול אחי לא עושה איזה מה סקול אחי האחי הם בונאים פה הנה זיינתי מישהו יופי הנה 41 כדור לסנייפר סקול סנייפר איז קול לימדת אותו? לימדת אותו סנייפר סקול? מה זה לימדתי אחי? כל הבסיס שלו מה זה? לא מספיק לראות, הם כבר מזיינים אותי הנה, אני פה עכשיו הולך לזה אצלי הניזון יו יו, מה זה, מה זה, מה זה, יו, מזיינים אותי עוד לא נחתתי כן, כן, גם אותי אחי, מזיינים באוויר מה זה זה רב? עוד באוויר הם מזיינים, אני רואה, הם מזיינים אותך אחי תן לי למצוא איזה בן בליעל, הנה בן בליעל היי מי עובד? יאללה אחי, מזיינים אותי בסנייפר אחי, הם לא עוצרים מה בן אדם? הורדתי מישהו בסנייפר סקול אחי יאללה, זה יותר טוב עוד לא נחתתי פה, סכמה וואלה, הרגתי כבר שניים בסנייפר סקול הרגתי שלוש בסנייפר סקול כן, לא עוזרים לי לעשות סנייפר סקול, מה אתה? אחי, אני הורדתי איזה חמש עכשיו בסנייפר סקול, אני לא צוחק איפה אתה? מצאתי איזה נקודה, אחי, שהם לא רואים אותי רק נותן להם פנק אני בא לראות פנק אותם, אחי איפה, אני אוהב אותם פנק וואי, אני לא מאמין הוא הרג אותך או אתה הרגת אותו? הרגו אותי וואלה הלכתי, הייתי 9 קילים, אני חושב שרובם היו סנייפר סקול